לוקח את ה-U-Pro פה לשורט. U-Pro, כן, לקחתי פרשה, לזזתי את הסטופ שלי לכניסה, אוקיי? ו-RX קרובה לצאת. אני מקווה שהיא תצליח להחזיק מעמד. מי שרוצה לאסוף אותה כאן מהתחתית, לקחת אותה ממש מהנקודה הזאתי. אגיד לכם למה אני ככה מסתכל עליה, כי אני בדיילי ממש רוצה לראות פה איזשהו נר ירוק נוסף כלפי מעלה. אני אפילו יוסיף פה כמות קטנה, מעל ה-60. אלא אם כן היא תצא בסטופ, ואז כמובן שלא. אבל בינתיים יש לה פה תמיכה יפה. ו-RX אני מפקודה להוספה, מי שרוצה זה יכול להיות טרייד חדש עבורו. רק הדיילי מעניין אותי פה. אוקיי, אני עם הוספה ב-VRX. זה שליש הרפתקה הדבר הזה, זה יכול גם להיגמר מהר מאוד, אבל אני באמת אוהב את זה. שוק ממשיך לחפור פה בור. יופי, VRX, מעולה. קדימה, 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 קדימה. מחזורים גבוהים. חבר'ה, מי שרוצה פרשל ב-VRX, יכול. אבל תראו איזה יופי של עסקה. יופי, VRX. חבר'ה, קחו פרשל. או שתחכו מעל הגבוה, שזה ממש עכשיו. 23. איזה יופי, חברים. מי איתי ב-VRX? מי נמצא יחד איתי ב-VRX? תרשמו לי מי איתי ב-VRX. יופי של עסקה. יופי של פריצה, קחו פה פרשל, קחו פה פרשל, מעל ה-23. מעולה. טוב, אז התחלנו בטוב. לקחתי פרשל, סטופ, קידמתי לכניסה. לא נכנס להרפתקאות איתה, סטופ שלי יהיה ב-22.60 ו-5.4286, יש לי מחיר ממוצע. כי ככה בניתי את הפוזיציה, אבל יצא לנו יפה ב-VRX. בואו נחפש את העסקה הבאה. אני רושם, סיימתי לי היום עם VRX. מצוין, יפה מאוד. אנחנו גם בסיכונים נמוכים היום, עובדים לאט, הכל בסדר. טווילו, בואו נראה טווילו. מאור רושם לנו על טווילו. טווילו מתחת ל-42, זה הנמוך היומי. מניית הבית, יכולה גם לעשות עוד איזשהו תיקון אחרי אתמול. אוקיי, סטופ בטווילו, מאור, אני חושב שאני כן אקח את זה יחד איתך. הסטופ שלנו יהיה צריך להיות פה סטופ גדול של 30 סנטים. והתחילה הנפקה. APFH, חברים, הייתה לי התראה, APFH. APFH, בואו נראה איך אנחנו סוחרים אותה. תראו לא נברא עם פקודה, אבל אני הולך לשנות לכם טיפה את הטריגר ב-APFH. APFH, אני הולך לאסוף כבר מעל החצי, כבר מעל ה-55. עם 30 סנטים, ומה שעוד נכנס לפעולה, טווילו, טווילו בפנים, מי איתנו בטווילו? יופי של שבירה בטווילו. מחזור גבוה, בואו נקווה שתתפרק, מי נכנס לטווילו? טווילו מחליפה את פיט, כל פעם שיש הנפקה חדשה היא באה, היא נכנסת לרשימה. אחלה, טווילו, שבירה יפה, 20 סנטים. נראית מעולה. קדימה, קדימה, קדימה לטווילו. אוקיי, APFH, אני מחכה לריברסה למטה. ובטווילו, בואו נקווה שהיא תתפרק. יופי, אחד לאחד עוד מעט בטווילו, אבל תראו איזה ספרדים. פוף, אבל בינתיים. יורדת חזק. ההנפקה קצת לא רלוונטית, אני מבטל את הפקודה שלא תכניסתי על איזה ספייק. טווילו לא להתאהב בה יותר מדי, זאת אומרת ברגע שהיא תרים את הראש מעל 42, 25, אני בחוץ. זאת אומרת, אני לא נדבק אליה.
ו-APFH, להמשיך לעקוב. להמשיך לעקוב. אני עדיין ביופרו, אני עדיין ב-VRX, ה-CTY אני מאתמול, היא לא עפה לי בסטופ, היא הייתה קרובה. ו-APFH. APFH, אנחנו מחכים. מחכים לאיזשהו סיבוב. חברים, מי לקח את הווילו שכבר יורדת לנו? יופי של ירידה למטה, יופי של עבודה בטווילו, מי לקח אותה יחד איתי? מעולה, חצי דולר כבר היא נופלת למטה, איזה יופי. מאיפה, אסף? כמה לי מתנתת? אתה, מה יש לך? תפרגן. לא, נתנו יותר, מניה משוגעת. אלון מתקרבת, בזהירות שמה, מאור. טוב, כרגיל ביום שישי שהכל עובד, אני בחצאי כמויות. אבל זה בסדר, טווילו, ננסה למשוך כמה שיותר. היא כבר מגיעה לחצי, מחזורים מאוד מאוד גבוהים. איזה יופי. טווילו, אני מוכן לקחת פה פרשל. אני ממש עם האצבע על האחבר, שימו לב. הפקודה ב-APFH מעל 23.25 עם 20 סנטים. טווילו, אני עדיין לא לחצתי על פרשל. אבל תראו, היא נבלמת פה, זאת אומרת, אני לא, אני מחכה, אני ממש מחכה. טוב, טווילו, אני לא חץ. לקחתי פרשל בטווילו, אני מקדם את הסטופ על ה-50 האחרונות, על החלק השני, לכניסה. ונכנסתי ל-APFH. אוקיי, APFH, יאללה, 4-4 ונלך לסופש מוקדם. אוקיי, APFH, מי נכנס יחד איתי ל-APFH? יאללה, APFH, עושה לנו פה איזשהו בולפלג יפה. מה הולך נגדי קצת? היופרו, הספיי מתקן, אבל תראו איך הספיי נבלם בוויו-אפ. אוקיי, אני כבר ב-5 דקות בספיי. היום הכי מוצלח, איזה כיף לשמוע רוזי, בכיף, דוב, מעולה, יש לנו ממש אחלה של חודש יולי. APFH, APFH, קדימה, עושה פה תבנית, מי רואה בנרות דקה איזה תבנית APFH עושה? מי יודע חברים, נרות דקה APFH, איזו תבנית? ספל תה, איתן, אהבתי, קאפן הנדל. נחש, כן, קאפן נדל. יפה מאוד. קדימה, APFH. כל מי שלא אמר שהנפקת השנה, זה, אמרתי לכם שזה עוזר למניה לעלות. היעד הבא שלו 24. שוב, זאת הנפקה, יכולה לעבור את ה-24 וגם להגיע ל-30, אבל מי שרוצה לקחת את זה עכשיו, צריך עם דולר של סטופ. היה מצוין, סגרתי, שבת שלום, מוטב שאמשיך לבשל. איזה כיף, רוזי, שבת שלום. שיהיה בתיאבון. לקדם את הסטופ. עוד מעט, בואו ניתן לה לפרוץ, חברים. כן, יש פה הרבה מאוד מוכרים, לא נותנים לה. מלחמה על ה-24, ממש כך. בום, בפנים. מעולה. קדימה, קדימה, רק שלא תעשה סרקוזי, יופי. איזה יופי. חזק יותר, חזק יותר. לא סרקוזי. מי שרוצה, חברים, לקחנו את זה עם 20 סנטים של סטופ שם למטה. יעלתה לנו כבר דולר. ממשיכה יפה מאוד, יופי, יופי. פריצה חלקה, קדימה, תמשיכי. רק לא סרקוזי. טוב, חברים, אני מסיים להיום. שתהיה לכם שבת שלום, היה אחלה של יום. ונתראה שבוע הבא. בעוד שבוע חדש של מסחר בחודש יולי, שהוא אחד החודשים אם לא אה. אז ביי לכולם, שבת שלום. אני משאיר לי ריינג'ים בהנפקה. זהו, ריינג' השני בלי פרשן.
ביי שי, דודו, דודי, מאור, אופיר, איתן, ביי, להתראות לכולם, ניפגש שבוע הבא. ביי משה, סופה שניים. טוב, השעה 11:30, אני בא לראות מה קורה עם העסקאות. STY נשארו לי רק 200 מניות. לקחתי פרשל שם מתחת ל-25, בואו נראה את היופרו. יופרו הייתי 150 מניות. רציתי גם את היופרו למשוך לסווינג, אבל קידמתי את הסטופ קצת מוקדם מדי, מעל ה-73. וזה ממש זרק אותי לקראת סוף היום, כמו שאתם יכולים לראות בצד ימין. נשארתי כרגע עם APFH, גם כי מסגרתי את 3/4 הכמות שהייתה לי מתוך 400 מניות, וסך הכל אני מסיים אחלה של יום. זאת אומרת, גם עם APFH ו-STY לסווינג, סיימתי היום עם $574. תודה רבה שצפיתם, יוגי טריידינג.